יש יין ואוכל וסרט ובדיות שעה שעתיים ואת עוזרת הביתה אם לא אהיית אף אחת יותר טוב כלום כאימן גדים יביא ערנויות לא פעם כל הזמן מאחד וכלום לא קרה באמצע לילה למטוס שיקח אותה מחלקה ראשונה לגרמניה יש עין ואוכל סרט בוידאו שעה שעתיים ואת חוזרת הביתה ואיזה יופי של יום יש מעבר לקשת למה בדיוק את כל כך מטושטשת מגזין אופנה ורקו באותה שיטה עד כמה שעות את חוזרת הביתה חוזרת הביתה מחלקה ראשונה לגרמניה יש יין ואוכל סרט בוידאות שעה שעתיים ואת חוזרת הביתה חוזרת הביתה